יממה בלבד מתאריך הדדליין שנקבע לסיום שיחות הגרעין בין איראן למעצמות, המסע ומתן מגיע לשלבי ההכרעה שלו. שר החוץ האיראני מוחמד ג'וואד זריף הודיע בצהריים כי בכוונתו לעזוב את וינה ולטוס חזרה לטהרן להתייעצויות רמות דרג. אולם, שעות ספורות אחרי פרסום הדברים, אמר גורם בפמליה האיראנית כי זריף שינה דעתו ויישאר באוסטריה. זריף קיים אמש סדרת פגישות עם שליחת האיחוד האירופי קטרין אשטון ושר החוץ הבריטי פיליפ המון שאמר, האיראנים צריכים להפגין יותר גמישות, בתמורה אנחנו מוכנים להתגמש גם כן. הזמן קצר והדדליין קרב, יש עוד דרך ארוכה עד שנגיע להסכם סופי. מוקדם יותר מסרו דיפלומטים מערביים במסצ'וסטס כי ארצות הברית הניחה לפתחה של איראן טיוטה ולפי האיראן תצמצם את כמות הצנטריפוגות המואשרות באורניום ל-4,500, מספר נמוך בהרבה מהכמות שאיראן מחזיקה כעת. בתוך כך, הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, סבא, הודיעה כי תדון בנוגע להצעה שהגיעה מאיראן, בנוגע למתן גישה של הפקחים לאזור מריביאן, שבו ייתכן כי בוצעו ניסויים בחומרי נפץ.